שלום לכם, בוקר טוב, אנחנו עם יום שני של על סדר היום. נהיה היום עם מפלגת ישראל ביתנו יממה, אחרי סערת דבריו של אביגדור ליברמן בפתח ישיבת הממשלה, ושעות ספורות לפני שהמפלגה תציג את רשימתה לכנסת ה-25. נקפוץ גם לשוודיה, שם התקיימו אמש בחירות לפרלמנט, וגם נהיה עם התוכנית שאושרה אתמול בממשלה, שאולי תקדם החלטה דרמטית על תחבורה ציבורית בשבת. אנחנו מתחילים עם ישראל ביתנו, שתשיק היום את רשימתה לכנסת, באירוע שהתקיים הערב בתל אביב, במעמד אביגדור ליברמן, יושב ראש המפלגה, חברי הכנסת, חברי המפלגה. כל זה קורה יממה לאחר התבטאותו של אביגדור ליברמן על בנימין נתניהו, שהשווה בין נתניהו לגבלס וסטלין על השיטות של נתניהו לשיטות שלהם. התבטאות שגררה גינויים מקצוות המערכת הפוליטית, וכך זה נשמע. בן אדם נזכר במרכאות באירועים של לפני 20 שנה ומפרסם אותם חודשיים לפני בחירות. אלה הם שיטות נתניהו, בדיוק כמו השיטות של גבלס וסטלין, להטיל אשמות הכי חריפות, הכי אבסורדיות, לחזור על זה מיליון פעמים עד שאנשים מתרגלים לאותו אבסורד. מצטרפת אלינו חברת הכנסת שרון רופא אופיר, יושבת ראש מתי אנשים של ישראל ביתנו, שלום לך. אהלן אדב, בוקר טוב. בוקר טוב, טוב, אביגדור ליברמן שעות ספורות לאחר מכן מוציא הודעת עברה, שהוא מתנצל בפני מי שנפגע, זיכרון השואה כאמור, אבל ממשיך בשלו וממשיך לתקוף את נתניהו. קודם כל תראה נדב, הרי ברור לכל בר דעת שלא הייתה לנו שום כוונה לפגוע בשורדי השואה, מי מאיתנו, חלקנו נכדים לשורדי שואה, לחלקנו יש קורבנות שנספו בשואה, חלקנו יש להם משפחות שנלחמו במלחמת העולם השנייה, אז זה באמת לא הסיפור. הסיפור הוא אדם אחד שנמלט מאימת הדין, שגורר מדינה שלמה פעם חמישית לבחירות, שלא בוחר בשום אמצעי, אגב, הצביעות קווים לדמותה, כשהבן שלו השווה את התקשורת הישראלית לתעמולה הנאצית, או שהוא אמר שהקיבוצים הם כמו גרמניה הנאצית, לא זכור לי שאדון נתניהו נזעק, או מהר להוציא איזושהי הודעת גינוי ברוסית או בעברית, איזו הודעת גינוי דו-לשונית. אז פתאום הוא נורא נורא נזעק, אז נורא ברור, אתה יודע, מה קורה פה. כל המהלכים שבכלל מתרחשים בשבועיים האחרונים, יש עליהם תביעות אצבע של נתניהו, שמבין היטב שיש אדם אחד שעומד בינו לבין השלטון, אדם שמכיר את מעלליו היטב, וקוראים לו אביגדור ליברמן, והוא לא בוחל בשום אמצעי כדי ללכת לו, על הראש. כן, זה קמפיין הבחירות שלכם, שאתם ישראל ביתנו מפרידים בין נתניהו לשלטון. רק נאמר, ציין שנתניהו חומק מאימת הדין, אז זה לא נכון, כי נתניהו מקיים ממש בימים אלו משפט נגדו, זאת אומרת, זה בתהליך משפטי. לגרור את מדינת ישראל פעם אחרי פעם אחרי פעם לבחירות, זה אדם שלא בוחל בשום אמצעי, נמלט מאימת הדין, רוצה לחזור לשלטון, אומר בפה מלא, החבר'ה מסביבו אומרים בפה מלא שהם רוצים להעביר את החוק הצרפתי, רוצים לעלות עם D9 על בית המשפט העליון, רוצים לשנות פה סדרי עולם, רוצים להפוך את המדינה הזאת למדינת חושך. בוא, אנחנו רואים בדיוק מה הוא עושה, אתה לא צריך אותי בשביל זה כדי להבין מה קורה כאן, אתה לא צריך את הקמפיין של ישראל ביתנו, זה קמפיין של נתניהו. הוא פשוט נמלט מאימת הדין, מבין שנקרא ה-last chance שלו, זו ההזדמנות האחרונה שלו, והוא לא בוחל בשום אמצעי, ומבחינתו שתשרף המדינה. תגידי, חברת הכנסת רופא אופיר, דברים כאלו של ליברמן, יושב ראש המפלגה שלכם, גם כשהוא מכנה את נתניהו חלת המין האנושי, כאמור מה שראינו קודם לכן, דברים של קמיסה, נגדו, היועץ לשעבר, אותם דברים שהוא מספר בשבועות האחרונים נגד ליברמן, ששלח אותו לכאורה לרצוח קצין במשטרה, זה דברים שפוגעים בישראל ביתנו? קודם כל ממש לא, אתה תופתע לשמוע, אבל אנחנו זוכים לחיזוקים וחיבוקים מכל גווני הקשת, אגב, גם מימין, אנשים, יש פה אנשים שפויים במדינת ישראל, שמבינים טוב מאוד מה נתניהו עושה, הם לא צריכים אותנו בשביל זה, הם מזדעזעים פעם אחר פעם, ואני מקווה שבראשון לנובמבר זאת תהיה מערכת הבחירות האחרונה, ואנחנו, מה שנקרא, ניפרד מנתניהו סופית, שילך לעשות לביתו. טוב, אז כאמור היום אתם בערב משיקים את המפלגה שלכם, רשימה לכנסת, את הרשימה. לא את המפלגה, המפלגה קיימת, את הרשימה לכנסת ה-25. איך היא הולכת לראות? יש בה שינויים?
האמת שאין לי מושג, יום מרגש, מטבע הדברים, יום מתוח. את לא יודעת באיזה מיקום את? לא, האמת שאני לא יודעת באיזה מיקום אני, אבל אני אגיד לך, תראה, מתי יודעים? מתי יודעים במפלגת ישראל ביתנו על המיקומים? אני מתארת לעצמי שיושב ראש המפלגה ירים טלפון ככה במהלך היום, עוד לפני האירוע עצמו, אבל... לא באירוע עצמו, זה לא מפתיע אתכם באירוע עצמו. לא, לא, זה לא כמו הזמר במסכה, פתאום אתה יוצא מאחורי איזה וילון. אבל אני אגיד לך משהו ברמה האישית, באמת. כי אתה שואל אותי, יכול להיות ששאר חברי הרשימה יענו תשובות אחרות. פוליטיקה זה ריצה למרחקים ארוכים, ומי שמגיע... כן. לכאן, רואים הרבה פוליטיקאים כרגע, כאלה. הרבה מפלגות אופנתיות שבאות, שהולכות, שחולפות. פוליטיקאים שמגיעים לשנייה, חושקים אולי יותר בתפקיד ופחות בעשייה שלו. אני הייתי כאן בכנסת ה-24, אני הייתי כאן בכנסת ה-25, באתי לכאן כדי לשרת את המדינה שלי, את העם שלי, להוביל שינויים, להוביל חקיקה. אני מאמינה שאנחנו עוד ניפגש. את אומרת, אנחנו נהיה כאן בכנסת ה-25, את תהיי כאן, אני מניח, בחלק במסגרת ישראל ביתנו, אבל יכול להיות שיש חשש בישראל ביתנו? מאותם הדברים שנתניהו מנסה לעשות, אם בין אם זה להקים מפלגה אחרת שתרוץ, שתיקח את הקולות של הרוסים, לבין שהוא בליכוד, ייקחו את הקולות של הרוסים. יכול להיות שכל הדברים האלה שאנחנו שומעים מפיו של ליברמן, זה החשש שמדבר? כן, אדב. יש לך כבר קילומטראז'. אתה לא כתב של יום וחצי. אתה זוכר טוב מאוד גם מה היה במערכת בחירות קודמת, ולפניה. מה שנקרא, היינו כבר בסרט הזה, רק שבאמת הפעם זה באקסטרים. זה כבר, איך זה נקרא? בואו לא ניתן לעובדות לקלקל סיפור טוב. אז הסיפור הוא סיפור לא טוב, מלא חורים, מלא סתיר לא נכון, שהתברר, אני מקווה בבית משפט, כי הוגשה קובלנה פלילית על ידינו כמפלגה, על ידי אביגדור ליברמן, ואני מקווה שהיועצת המשפטית לממשלה תשים סוף לסגה ההזויה הזאת. אין לנו שום חשש. חברת הכנסת שרון אופיר מישראל ביתנו, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה. תודה לך, יום נעים. עכשיו אנחנו קופצים לשוודיה. מיליוני אזרחים שוודים הלכו אמש לקלפיות כדי לבחור בפרלמנט בין גוש המרכז שמאל לבין מפלגת הימין המתחזקת. השוודים הדמוקרטיים, כך היא נקראת, שנתפסת על ידי מתנגדיה כפופוליסטית וקיצונית. היא מתנגדת להגירה למדינה וכעת מנסה לזכות בחזרה ברוב ולחזור לקואליציה וגם לממשלה אחרי 8 שנים בהם הייתה באופוזיציה. הקמפיין של המפלגות בשבועות האחרונים עסק באינפלציה ובמשבר האנרגיה באירופה ובשוודיה, כמו גם סוגיית הפשיעה ברחובות שהעסיקו בעיקר את מפלגות הימין במדינה. ערב ההצבעה מסתמנות בשוודיה שתי מגמות בולטות וברורות. האחת היא הקושי הצפוי בהרכבת ממשלה יציבה, והשנייה היא התחזקות השוודים הדמוקרטיים. מפלגה שנתפסת בעיני רבים, כאמור, כפופוליסטית וקיצונית, אם כי היא מתייחסת לעצמה, כן, המפלגה עצמה, כמפלגה לאומית ושמרנית. הנה דברים שאמרו אתמול מצביעים בקלפיות. I'm fearing very much a repressive, very right-wing government coming. I'm hoping, seriously hoping not, because we can't have that. I think the times are really tumultuous and people have a hard time to figure out what's going on. So I think there was a lot of populism and a very, how should I say, not a very good campaign. And I think it's hard for people to actually make a good choice. כן, שמים לב שיש קווים מאוד דומים למה שקורה כאן בישראל, גם למגמות הפוליטיות, כמו שאמרנו קודם לכן. הממשלה אישרה אתמול את הצעת שרת התחבורה מרב מיכאלי להקים רשויות מטרופוליניות לתחבורה, שיקחו את המושכות מהממשלה. אחת מהמשמעויות של המהלך הזה היא שראשי הערים יוכלו לקדם תחבורה ציבורית בשבת. אנחנו צפויים להתקל בקשיים בגוש דן, לדוגמה, בעקבות התנגדות ערים כמו בני ברק. האם החלטת הממשלה היום היא אירוע מהפכני או המשכו של הסטטוס קוו בשל חוסר היכולת ליישם החלטה כזאת? אומרים שלום לאורי קדר, מנכ"ל ישראל חופשית. שלום. ואני שלום מרגיש צורך לתקן ולחדד שמדובר בארגון ולא במפלגה של אלי אבידר. אני מרגיש צורך לומר שבעוד כנראה מספר שעות או ימים יפסיקו לדבר על אלי אבידר, אז
ההבהרה בסדר, אבל אני לא נתקלתי עד עכשיו בבלבול בינינו לבין הפיאסקו שמסתובב סביב אלי אבידר. אתה רואה את ההחלטה הזו של ממשלת ישראל להעביר את הסמכות לרשויות מטרופוליניות לקראת אולי מה שנראה תחבורה ציבורית בשבת, זה משהו לדעתך שצפוי לקרות בזמן דווח המיידי? אני חושב שרואים את זה מההחלטה. קודם כל ההחלטה היא החלטה טובה. להעביר סמכויות לתחבורה ציבורית לרשויות מקומיות זה דבר טוב. אחרי שאמרנו את זה, זה בוודאי לא צפוי להעביר שום דבר בטווח הזמן המיידי. העברת סמכויות דורשת חקיקה. זו לא חקיקה, זו החלטת ממשלה. ואני רוצה להגיד שא' טוב שזה קרה, ב' כמו לא מהדברים שאנחנו רואים, ובעיקר ניסיונות למסגר אותם ככאלה מכיוון השרה מיכאלי בזמן האחרון, יש ניסיונות לעשות כנראה יותר דוברות משינוי מדיניות. ההחלטה היא נכונה, היא לא יכולה להגיד שום דבר. ניסיון דוברות של השרה מיכאלי? כן, ההחלטה שוב, היא החלטה טובה להגיד שהיא מובילה לתחבורה ציבורית בשבת, זה פשוט כרגע לא נכון. ההחלטה דורשת חקיקה. אין חקיקה בזמן הקרוב, את זה אנחנו מבינים. זאת אומרת, הדבר הזה, בוא נאמר את האמת, עושה טוב למרב מיכאלי בתקופה הזאת, תקופת בחירות, ובפועל זה לא יקרה. לא יודע אם זה עושה טוב, לא יודע אם זה לא יקרה. כרגע לא קרה בעולם האמיתי שום דבר שמקרב תחבורה ציבורית בשבת, אבל אני רוצה להתחיל דווקא ממה שהתחלת איתו. תחבורה ציבורית בשבת תקרה כשמקבלות ומקבלי ההחלטות יחליטו שהם עושים את זה בצורה רצינית, לא במחטף, לא על הדרך, לא במקרה. זה אפילו אפשר להגיד קצת לא ראוי, העיסוק בזה, אגב, ניסיונות לעשות את זה על העוקם. יש בישראל רוב גדול בציבור שתומך בתחבורה ציבורית בשבת. עצם העובדה שכמו שאמרת, יש פה איזה ניסיון שאומר, כן, אבל אז אולי עיריית בני ברק תוכל לבלום את זה. אני חושב שעיריית בני ברק, זה בסדר שיתחשבו בה בכל מה שקשור למה שקורה בבני ברק, אבל לא אמור להיות לה שום סיי לגבי מה שקורה בכל שאר גוש דן, המטרופולין הגדול בישראל, שמאכלס במשך השבוע גם הרבה מאוד אנשים שמגיעים אליו מבחוץ. גם בסופי שבוע נכנס לגוש דן ציבור רב שיוצא לבלות או לבקר משפחה. הסיפור פה הוא בעיקר פשוט להתחיל להתייחס לדברים ברצינות. ואני חושב שכשאנחנו רואים שמאיזושהי סיבה כל מיני יוזמות במרכאות או שלא במרכאות של השרה קורות רק רגע לפני בחירות כשברור שהיא כבר באיחור ניכר, זה מתסכל יותר מכל דבר אחר. וכשאנחנו מסתכלים על ראשי הערים, על, לדוגמה רון חולדאי, ראש העיר הגדולה תל אביב יפו, הוא יכול לייצר בעיר שלו תחבורה ציבורית בשבת. אנחנו יודעים שיש עכשיו, יש בתקופה האחרונה תחבורה ציבורית בשבת, אבל היא לא, היא מעטה, היא לא מספיקה לכולם. ראש עירייה כזה, עם עיר כזו חזקה, בעל התקציבים, יכול לקיים תחבורה ציבורית חופשית בשבת? אני חושב, קודם כל רון חולדאי וראשי הערים במרכז עושים הרבה מאוד במסגרת מעט מה שנותנים להם לעשות. אבל בתוך המסגרות שלהם הם עושים לא מעט, ואחרי שאמרנו את זה בסופו של דבר, תחבורה ציבורית בשבת צריכה לקבל את אותו היחס של תחבורה ציבורית באמצע השבוע. נכון לכרגע, הערים במרכז הארץ שעושים את זה, שעושות את זה, סליחה, עושות את זה מכספן, מתקציבן, ובגלל שיש להן יכולת. קודם כל זה מייצר הבדל כלכלי בין ערים שיכולות לממן את זה לבין ערים שלא יכולות לממן את זה. ומעבר לזה, זה עדיין נשאר כביכול כמו איזה ילד חורג. במקום להחליט שלצורך העניין מה שמשרד התחבורה יכל לעשות במשך הקדנציה הזאת, וזה לתקצב את הפעולה הזאת בעצמו, אז פעולה אחרת שמנסים לעשות בינתיים, אנחנו שומעים עליה בעיקר עוד פעם, בעיקר הודעות לעיתונות ופחות צעדים אמיתיים, זה לאפשר לעיריות לגבות כסף. במקום שמשרד התחבורה ישים את היד בכיס שלו, הוא אומר, טוב, זה העיריות יעשו ומקסימום התושבים יממנו. תחבורה ציבורית בשבת, כמו כל תחבורה ציבורית, צריכה לעמוד באותם המבחנים, והיא תמיד מסובסדת. אין תחבורה ציבורית, לא בישראל ולא בעולם, שעובדת ברצינות בהיקפים משמעותיים, והיא לא מסובסדת על ידי המדינה. כן. וגם בתחבורה ציבורית בשבת, כדאי להתחיל להתייסק עם זה ברצינות,
ולא לעשות ספין כזה או ספין אחר, אלא לנסות לייצר פתרונות שהם קודם כל פתרונות תחבורתיים אמיתיים. אחרי זה טוב שהם גם עובדים בשבת. אורי גדר, מנכ״ל ישראל חופשית, תודה רבה לך על השיחה הזו. אנחנו נמתין לראות מתי זה יקרה. תודה. תודה רבה. לפני שניפרד, נזכיר לכם שהיום בשעה 2 הזירה המרכזית עם מזל מועלם, בשעה 3 החדשות ובשעה 7 בערב תא הכתבים. שיהיה לכולכם יום שקט, נפלא וצפייה נעימה. להתראות.